אנחנו ב-20.10.2020. הקורונה עוד כאן, אנחנו יוצאים לאט לאט מהסגר, מותר לנו ללכת כבר קילומטר, יותר מקילומטר מהבית, אבל אסור לנו יותר מ-20 איש במקומות קטנים. תראו מה קורה פה. אתם בקושי שומעים אותי בגלל הרעש ובגלל זה שיש לי מסכה על הפנים ולהם אין. מזג האוויר מושלם בתל אביב. האם אנחנו רואים את הדור שיכניס אותנו לסגר השלישי, או האם אני סתם שמרני והיסטרי ומותר להם לחגוג? תזכרו, אין מסעדות, אין פאבים, מקור המחיה של הנוער שלנו. אפשר לראות שיש הרבה אלכוהול כאן. המקום שמח ומאושר, אבל אלוהים, הרחום וחנון ומתון, מדהים, כיכר דיזנגוף, תל אביב, אחד מקומות היפים והאומים. הצלחה לכיכר דיזנגוף. אם זה הצלחה לקורונה שלנו, אני לא יודע. מקווה שהכל יהיה בסדר. ביי ביי.